שלום לכם. היום נדבר על יחסים, והדרך הכי טובה להתחיל היא עם הרבה דוגמאות. דוגמה ראשונה, המספר שאנחנו בדרך כלל מסמנים באות היוונית פאי, וכשכותבים אותו בבסיס עשרוני הוא שווה ל-3.14 משהו משהו משהו. דוגמה שנייה, כשאנחנו מסתכלים על המספרים פאי ומיליון, נראה לי שיש הסכמה די רחבה שפאי קטן יותר ממיליון. דוגמה שלישית, אנחנו יודעים שפאי הוא מספר ממשי, כלומר הוא שייך לקבוצת המספרים הממשיים. נעזוב עכשיו את פאי ונדבר על קבוצת המספרים השלמים. אנחנו יודעים שהיא מהווה תת קבוצה של המספרים הממשיים. ואם עברנו לדבר על המספרים השלמים, אז עם מספרים שלמים אנחנו נוהגים לומר דברים כמו 3 מחלק את 15, ולסמן את זה עם קו אנכי שכזה בין שני המספרים. אז בואו נסכם את הדוגמאות שראינו. להיות שווה למשהו, להיות קטן ממשהו, להיות שייך למשהו, להיות תת קבוצה של משהו, לחלק משהו. כל אלו הן דוגמאות ליחסים. יחס בין משהו שנמצא בצד שמאל ובין משהו שנמצא בצד ימין. וזה מעלה את השאלה, מה זה באופן כללי יחס? איך אני מגדיר מושג כזה באופן פורמלי? לגבי האינטואיציה אני מקווה שיש אותה. יחס זה דבר כלשהו שיכול להתקיים עבור זוג איברים, ויכול גם לא להתקיים עבורם. למשל, 3 מחלקת 15, אבל לא מחלקת 11. איך מתארים את הדבר הזה? אפשר לתאר התחלקות על ידי טענה לוגית. המספר השלם A מחלק את המספר השלם B, אם ורק אם, קיים מספר שלם D, כך ש-A כפול D שווה ל-B. אז אולי יחס הוא משהו שניתן להגדיר באמצעות טענה לוגית שכזו? אפשר לנקוט בגישה הזו. אבל אז נצטרך להגדיר פורמלית מה זו טענה לוגית, וזה לוקח אותנו כבר למחוזות של קורס בלוגיקה מתמטית. תחת זאת, אני אאמץ הגדרה כללית יותר, שמסתמכת רק על מה שלמדנו בתורת הקבוצות. מבחינתי יחס יהיה פשוט קבוצה. קבוצה של זוגות איברים. הרעיון הוא שיחס כולל את כל הזוגות שהוא מתקיים עבורם. נשמע מבלבל? בצדק. לכן, ניתן עכשיו הגדרה מדויקת, ונראה איך היא מסתדרת יפה עם הדוגמאות שראינו. ההגדרה היא זו. בהינתן קבוצות A ו-B, יחס מ-A אל B הוא תת קבוצה כלשהי של המכפלה הקרטזית A כפול B. במקרה שבו A שווה ל-B, פשוט אומרים שהיחס R הוא מעל A, וכדי לומר ששני איברים A ו-B נמצאים ביחד ביחס, אני יכול לכתוב שהזוג AB שייך ל-R, או כפי שלרוב אעשה בקיצור, לכתוב A מיד אחר כך R ומיד אחר כך B. שזה סימון שנראה מוזר, אבל בעצם אנחנו משתמשים בו הרבה כשהיחס מתואר עם סימן ולא עם אות. למעשה, זה הסימן שבו השתמשנו בכל הדוגמאות למעלה. כתבנו פאי שווה 3 נקודה משהו, ולא כתבנו שהזוג הסדור פאי ו3 נקודה משהו שייך לסימן שווה, כי זה מה שזה אומר פורמלית. בואו נתחיל עם שוויון. מההגדרה שנתתי למעלה, אנחנו רואים שלא מספיק לדבר על שוויון באיזה מובן אבסטרקטי. זה צריך להיות בהקשר של שתי קבוצות A-B ספציפיות. אז בואו ניקח למשל את המקרה שבו A ו-B הן המספרים הטבעיים. במקרה הזה, אני יכול לתאר שוויון בתור קבוצת כל הזוגות הסדורים מהצורה n פסיק n, שבהם n הוא מספר טבעי. שימו לב שהגדרתי שוויון בלי להזדקק למושג של שוויון לצורך כך. עם הגדרה דומה, אני יכול גם להגדיר את קטן מ. אני כותב זוגות של איברים, שבהם בצד שמאל יש מספר טבעי כלשהו n, ובצד ימין יש מספר טבעי כלשהו שגדול ממנו. את האפקט של גדול ממנו אני יכול להשיג עם פעולת החיבור. אני אוסיף 1 כדי להבטיח שנגיע לאיבר גדול יותר, ואז אוסיף עוד k טבעי, שיכול להיות גם 0, כדי להגיע לכל מספר שיותר גדול מהן. כמובן, אפשר להתלונן שעדיין לא הסברתי מה זה חיבור מבחינה פורמלית, אז אסור לי להשתמש בו. אבל זכרו שזו רק דוגמה. בהמשך אסביר גם את הפורמליזציה מאחורי חיבור. והנה עוד דוגמה חשובה במיוחד ליחס. אני רוצה שתעצרו לרגע ותחשבו טוב טוב מה ההיגיון שעומד מאחורי היחס הזה. עצרתם? חשבתם? טוב מאוד.
אז אפשר עכשיו לגלות שאין שום חוקיות מאחורי היחס הזה. סתם אוסף אקראי של זוגות שזרקתי מהראש. אז למה כתבתי אותו בכל זאת? בדיוק כדי שנראה שכדי שמשהו יהיה יחס, הוא לא צריך שתהיה בו איזו חוקיות או היגיון קוסמי. הוא צריך להיות קבוצה של זוגות וזהו. כל קבוצה כזו של זוגות נקראת יחס. למרות שהאינטואיציה היומיומית שלנו דורשת שיהיה היגיון כלשהו מאחורי היחס הזה. ולסיום, עוד שתי דוגמאות טריוויאליות. אם A ו-B הן קבוצות, אז הקבוצה A כפול B היא יחס מ-A אל B. היחס שכולל את כל הזוגות האפשריים. אם תרצו אפשר לקרוא לזה היחס המלא. באופן דומה, הקבוצה הריקה היא יחס מ-A אל B. היחס הריק שלא כולל זוגות בכלל. אלו שני מקרי הקצה של המושג הזה. לכן בדרך כלל הם לא שימושיים במיוחד, אבל לפעמים כן יש להם חשיבות. אז הפעם הכרנו את המושג של יחס, ועכשיו נוכל להתחיל להתעמק יותר בתכונות של יחסים מסוימים. להתראות בינתיים.